some.
אתה משלם? אתה לקוח? אני מבין, אבל אני לא רואה שום משהו. בסדר, אז אתה חייב. די! קודם, איפה אני? איפה הפודיום? אתה תחשב את המחיר אבל שהרמקול נמוך. זה בעיה שלך. איפה הפודיום? לא כאן. לא, אין לי. איזה מספר יביא? יש לו עכשיו. אין לי בעיה, אתה חושב שזה יביא? כן, אין לי בעיה. Yeah, I'm going to say, I'm going to be straight. I'm not going to be straight.
סימן אבל. אף על פי כן, צריך להתכנס
Mm-hmm.